בקרוב, מפגש בלעדי עם האיש שסימן את כל שביל ישראל במשך 14 שנים, ארי קנטור. האיש הכל יכול, שעשה את כל מה שהמוח האנושי יכול לדמיין. ידבר על התאונה הקשה שגרמה לו לאבד את הזיכרון ולשכוח את הכל. אני לא זוכר כלום! ואיפה באמת אמרת סטופ? אני משהו מיוחד. אין לי מושג, לא זוכר. ואז החלטת שאתה בעצם משנה את כל מה שהכרנו וסימנת את השביל הראשון בישראל. מי אתם? איפה אני? מסמך אנושי מרתק. מה? על האיש הראשון שחצה את כל יבשת אפריקה על אופניים. ברגעים האלו בקניה שנגמרו המים הרגשת שזהו, אתה עומד למות. איפה אני? איפה אני? רעיון בלעדי. עם כל השאלות הקשות. היית או לא היית בזירת הרצח? איזו? סגרת את המסעדות בגלל הימורים? בבקשה? אתה נטשת את הבן שלך. לא, לא עולה לי. האיש הכי מוכשר ומעניין בעולם אי פעם. בקרוב. תום יער עושה את שביל ישראל. שבת ב-10 ב-YES קומדי וב-YES VOD.